avec Corimley Meyer Joyce. J'aime pratiquer Joyce. Ça va être mes ostéoporosis, mes guilleurs, mes chimbèches, mes chimbèches, mes machoukazés, à rari, j'ai une falté, barré d'air à madrigote, guilouli, ostéoporosis. Et l'eau ambrolique, ça raille vim la carate, calcium, sédane, vitamine D. Aschanim, la carte à troufagène, fossalin, bichul clou. הרופא עשה לי בדיקות ואמר לי כי אני במצב גרוע מאוד. התחלתי עם הסידן של הקופת חולים. לא מספיק, זה לא היה ממש עוזר. לפני שנתיים וארצי אפילו, הרברה שלי אמר לי, תראה, קר דנסיטי. ניסיתי, אחרי כמה חודשים ראיתי באמת שינוי בגוף שלי, בהרגשה שלי. אמא גיל 94 נפלה, פעם ראשונה שברה השורש של היד, נתתי לה דנסיטי, הרי רודש וריצי בדקו והרופאים התפללו, בגיל שלה זה התחבר מהר, ויופי. בעלי, כאשר הוא ראה התוצאות, הוא אמר, טוב, עדיף אני אקח לפני קורה לי משהו. ואני ממש מרוצה מזה ואני לא מתכוננת להפסיק. זה יהיה התרופה של כל החיים שלי. Thank you.